יכול להתפרסם בגלל דיווחים רבים. אני מבטיח לעזור לך. תשלח לי את היוטיוב שלך, אני אעשה לך סאב. אפשר אבל לעשות את הטרייד, אחי? אין בעיה, כך. שט, אני אמור להזדרז, נכון? זה על זמן, אני חייב להזדרז. כמה זמן עבר? אוקיי, עבר 8 דקות, אחי, עבר 8 דקות. אוקיי, סבא, 3, 4 ו... אומייגאד, אחי. אתה יכול להרים אותנו, ביני, פשוט אני ממש לא רוצה לצאת סקאמר, שהוא תגיד שעשיתי לך סקאם. אין לי מקום בבייס, שים אותו קודם אצלך ואז אני ארים. אוקיי, אומייגאד, אחי, תודה רבה, וואו. אחי, זה הדבר הכי טוב. תודה רבה לטרייד, אחי, טרייד לג'יט. לג'יט. אוקיי, תודה רבה, לא סמיגתית, אחי, זה ממש עוזר לי. אני עומד פה. אומייגאד, אחי, תודה רבה. תיקח. יש, תודה רבה. אני רואה שיש לך אוסף של גרמות, אז זה יכול לעזור לך באוסף של הגרמות. וואלה, כי אחי. אני רואה שיש לך אוסף גרמות, אחי, נראה לי זה יכול לעזור לך. סבבה. מה סבבה? יאללה, בוא אחי. אתה לוחץ על רדי? כן. אוקיי, זה בסדר בשבילך? כן אחי. אוקיי, סבבה. לחצתי גם על רדי? אתה לוחץ על אקספט? כן. אחי, חכה שנייה. אחי, אבל כפרה עליך, אל תלך, די, נו, זה נקרא כבר הרבה זמן. אני לא הולך, אחי, אני לא הולך. אני לא הולך. אחי, באמת? ללחוץ מה באמת? אקספט? זה בסדר מבחינתך? כן אחי. אוקיי, לחצתי. אוקיי, אחי. בסדר. תודה רבה. בכיף. נראה.